הגיעה ישיבו, נושא אולה, ושוס ברונו ורבונו ורבו ישראל, בוני, ששיבש, תלמידי הישיבה, תומכי הישיבה, שנמצאים איתנו, תוכם, אחד מדידי הישיבה, בן דקלאי, שבדרך אל המטוס, זה רק מאבדל את מה ש... את המסירות, נמצא כאן, ואחרון, אחרון, חובי ועד מאוי, מדידינו, שעוד יעריכו בדברים על גודל הידידות, וגיוסף, שגדול מרבן שמו יוסי, שנושא אותנו על ליבו בתוך כל העבודה הגדולה להקמת הבניין. Oh,
לא כתוב כתוב דבר, לא כתוב כתוב חזקים בישראל. הוא אומר, פשוט יחד, אומר, הרבים יגשו. הרבים מתורות, מטריות, לא דומים מתורה. כל הדברים הגשו של תורה, אני לא דומים מתורה. המשכן נגמר בחלק אצלם מצוקת ושומר שבא לביטוי בנתינה. וכאן אנחנו חייבים לעמוד שיקטיבו אני חושב של רבון מהישיבה לעמוד ולהודות לקדוש ברוך הוא עד היום על הבניין שנבנה. אני מדבר כל בניין הישיבה בונית מכון ראשית תיכון שכולו נבנה על ידי אנשים העוסקים בחפץ לב ובמשוקת ושומת. ובאמת מהסדר הזכירו ידינו הגורם רב חיים שבצד דברוכם שבצד דחדה נבנתה הישיבה. Without reforcing gracious Bishul HaTorah, gracious Bishul HaMikurim. Mahi Mitzvah Mikurim Shibaravoyra Nivra Ha'olam. Hapirish Bazeh Mitzvah Mikurim Kishakol Echad Yisrael Medi Reish Peirosav Spoyma Yivah.